שלום לכולם, קוראים לי דניאל, אני מפתח ווב ובהרצאה היום אני רוצה להציע לכם גישה חדשה לעבודה היומיומית שלכם עם השולחן עבודה שתאפשר לכם להפיק יותר מהזמן היקר שיש לכם ליצור ולהשתמש במחשב שלכם. וכשאני אומר זמן יקר, אני לא אומר את זה כדי להישמע דרמטי. גם אם אתם יכולים להקדיש יום שלם למשימה מסוימת או למשהו שאתם רוצים לעשות, הזמן שאותו אני רוצה להעצים הוא הזמן שבו אתם נמצאים במצב שהמתכנתים קוראים לו הזון. זה הזמן שבו אתם ממש נמצאים בתוך המשימה שאתם עושים, שהמוח והגוף נמצאים בקורדינציה מלאה, הכל מתקתק לכם, הכל זומם לכם כמו שצריך, וכשהסביבה שאתם עובדים בה, מפריעה לזרימה שלכם, זה בעצם פוגע בזון שלכם. ההפרעות יכולות להיות הפרעות פיזיות, כמו טמפרטורה גבוהה או סביבה רועשת, או הפרעות במחשב שלכם עצמו, כמו אם מחשב בולטים מדי, או שהאינטרנט מקרקע וזה פוגע בזרימה שלכם. בהרצאה היום אני רוצה בעצם להפנות את תשומת לב שלכם לשני דברים שלפי דעתי יכולים לפגוע בזון שלכם גם כן. קודם כל, אני רוצה להתייחס לשימוש בתפריטים, או בשימוש בעכבר בכלל, מתי שאין צורך. תפריטים הם דבר מצוין מתי שאתם רוצים להכיר את הסביבה שלכם. משתמשים מתחילים מתי שהם מגיעים לסביבות כמו KDE, זה ממש עוזר להם להכיר את המגוון תוכנות. אבל בסופו של יום, להמשיך להשתמש בתפריטים אחרי שאתם מכירים את הסביבה שלכם ואת התוכנות שאתם עובדים איתן, זה דבר שמעכב אתכם. אם אתם לא משתמשים מתחילים לחלוטין, יש אוסף די קבוע של תוכנות שאתם משתמשים איתן ביום-יום, ואתם יודעים בדיוק מה הם. אני אומר, קחו את כל התוכנות האלה וצרו להן קיצורים קשים שיפעילו אותן. הקיצורים הקשים שתיצרו חייבים להיות נורא הגיוניים, כי המטרה היא להכניס את השימוש בהם ליום יום שלכם, שאתם לא תחזרו להשתמש בתפריטים. אז יש פה כמה דוגמאות אני קורא לזה, פתחו שפיים משותפת עם המחשב שלכם, כי זה חייב להתאים לראש שלכם. אז למשל במקרה שלי יש לי את אל סטארט פיירפוקס, והדבר השני שאני רוצה להפנות את תשומת הלב שלכם אליו הוא הבלגן ששורר על השולחן עבודה שלכם כאשר אתם לא משתמשים בשולחנות עבודה וירטואליים. יש איזשהו סוג של תסכול שאני חוויתי ואני רואה שעולה אצל הרבה מפתחים ומשתמשים באופן כללי. אתם עובדים על כמה תוכנות בו זמנית ואתם רוצים לעבור לתוכנה כלשהי, אבל שורת המשימות לא ממש עוזרת לכם לאתר את התוכנה שאתם רוצים להגיע אליה, ולפעמים היא כל כך עמוסה שאתם בכלל לא יכולים להשתמש איתה, אז אתם ממש מתחילים ללחוץ לעבור תוכנה-תוכנה וניסיון לאתר את התוכנה שאתם רוצים להגיע אליה, או שאתם לוחצים על זה ועל זה ועד שאתם מגיעים לאן שאתם רוצים. תרשו לי לטעון שהתסכול שהדבר הזה מעורר זה התסכול מאיבוד הזום, מהאיבוד של הזרימה. אתם רוצים לעשות משהו, אבל פשוט המערכת לא מאפשרת לכם להגיע לזה. הפתרון היעיל ביותר שאני מצאתי לבעיה הזאת הוא למצוא את אותן תוכנות שאתם משתמשים בהן ביום-יום ולחלק אותן לקבוצות כמו עורכי טקסט, דפדפנים, עורכים גרפיים, ולכל נושא להגדיר שולחן עבודה וירטואלי. ובפלאקסבוקס הגדרתי לפלאקסבוקס לפתוח כל תוכנה רק בשולחן עבודה שלה, זאת אומרת, עורכי טקסט יפתחו רק בשולחן וירטואלי של עורכי טקסט. וכמו כן, גם דאגתי להרחיב את הקיצורים הקשים שלי, אלטיקס עובר לטרמינלס, אלטף עובר לפיירפוקס, לסביבה של פיירפוקס, לא פותח אותם. בדקה שנשארה לי אני רוצה להדגים לכם איך זה קורה בפועל. ובשביל זה תכננתי הדגמה, שזה ליצור עמודי HTML, עם הלוגו וורד, כשהאור הראשונה לקוחה מהלוגו של גוגל והשנייה מהלוגו של יהוא. בשביל זה הכנתי מראש את השני לוגוים. אני אפתח עם פסקים,
הייתי קודם בפרזנטיישן, אני לוחץ על Alt Start G, זאת אומרת Alt Start GIMP, GIMP נפתח לי, ופה אני אפתח את שתי תוכנות, בשתי התמונות, גבול ויבוא, אני אעשה קרופ, בדיוק לכאן, ועכשיו אני אלך לקובץ, אני אלך לייצר את הקובץ HTML, אני משתמש בווים שהוא נפתח בטרמינל, הטרמינל אצלי כבר פתוח, אני לחצתי על Alt X כדי לעבור לחלון של הטרמינל, ואני ארוך את... אני ארוך את ה... אני ארוך את הקובץ שהכנתי מראש עם הדמו, כרגע יש פה רק את ה... רק את ה-Hello World, אני אפתח אותו בפיירפוקס. כרגע יש רק את ה-Hello World בלי התמונות, בלי הפור של גוגל בלי הוו. ביקשתי מגיעים לפתוח לו את הפיירפוקס, ובאמת נפתח בדסקטופ של הבראוזרים, כן? הוא לא התפתח באותו דסקטופ. ועכשיו אני אכיל את שתי התמונות שיצרנו. עכשיו אני יכול לראות לכם כמה מהר אני יכול לעבור בין העורך טקסט לפיירפוקס, פשוט Alt X, Alt F, ואם הייתי עובד בו זמנית עם העורך הגרפי, אז Alt G, הכל נכנס לכם לתוך השימוש, ואתם לא מסתבכים יותר בלאתר את מה שאתם רוצים לעשות. אם עכשיו הייתי רוצה להראות לכם עוד שקופיות בפרזנטציה, אני יודע שאלת הוא פשוט מראה לי את זה, אני אפילו לא צריך להסתכל על שורת משימות או על טקסט ולאן זה יוביל אותי. אז אני חוזר לעורך טקסט, אם אני ארענן פה, אני אראה שגוגל נשאר כמו שצריך, כמו שהוא היה, כי שלא עשיתי סייבים, אז אני חוזר מהר לכאן, עושה סייבים, חוזר עם Alt F לפיירפוקס, מרענן ורואה שזה עודכן, חוזר לעורך טקסט עם Alt X. שנייה אחת. ואני אכניס גם את יבוא. וזה הכל. בעמוד של הכנס באוגוסט מיקווין אני אוכל לקשר בדיוק לקיצורים הקשים שאני יצרתי, ובגדול אני מקווה שתתחילו להשתמש ב... תתחילו לדבר עם המחשב שלכם. זה הכל.